ערב טוב וברוכים הבאים למפגש המשותף של דורות ההמשך ושל אילם, העמותה הישראלית לחקר שורשי משפחה. ערב טוב לבילי לניאדו שתישא דברי פתיחה. בילי, בבקשה. כן. חברים יקרים, ערב טוב. מאז ומתמיד ראתה עמותת דורות ההמשך בחקר המשפחה את אחד הנושאים החשובים שיש לדון בהם במסגרת היעדים שלה להנציח את זיכרון השואה האישי והמשפחתי. אנו בני הדור השני והשלישי, שרבים מבני משפחותינו נעלמו בתקופת השואה ולא נותר מהם זכר, חשים לא פעם שהמשימה והמחויבות שלנו היא להעלותם מתחום הנשייה, לחפש את המידע עליהם ולתת להם שוב שם ומקום באילן היוחסין של משפחותינו. הורים שורדי שואה סיפרו לנו בדרך כלל על הוריהם, אחיהם ואולי אפילו אחייניהם שנספו בשואה. אבל מעט מאוד סיפרו לנו על בני אדם אחרים מקרבה רחוקה יותר, כמו דודים, דודנים, קרובים אחרים, שבנו את המשפחות שלנו לפני השואה, בתקופה שעדיין איש לא חשב כי אירוע היום ונורא כזה יעלים אותם ואת שמם מהעולם. והרי לכל אדם כזה היה שם והייתה לו היסטוריה והייתה לו תרבות. הם נולדו, נישאו, הביאו ילדים לעולם וזכו לראות נכדים ואולי גם נינים. הם היו חסידים או מתנגדים, רפורמים או התבוללים, היו חברים במפלגות שונות מהימין ועד השמאל, ועתה אין להם אפילו מצבה. לכן נהיה אנו המצבה שלהם למען הדורות הבאים. וכאן באה לעזרתנו הגנאלוגיה, חקר שורשי המשפחות, ונותנת בידינו כלים להתחקות אחרי בני משפחותינו שגורלם בלתי ידוע, דבר אחד ידוע שהם נספו בשואה. לא פעם אנו נתקלים גם בכך שהשמות שבידינו אינם מדויקים. אני אישית לא מצליחה עד היום לקבל מידע מדוע לסבא שלי יש שם משפחה אחד, בעוד שאני יודעת שהוא בא ממשפחה בעלת שם משפחה אחר. בשנה שעברה, עוד לפני שפרצה הקורונה, נפגשתי עם יושב ראש עמותת אילם, השותפה שלנו לאירוע הזה, משה גולן, שדיבר כרגע, כדי לדבר על ההשתתפות של עמותת דורות ההמשך בכנס השנתי של אילם בזיכרון יעקב, והיבאתי בפניו את רצוני אז להבין את נושא שמות המשפחה של בני משפחתי. הוא הציע לי להשתתף באחד מהסדנאות של הכנס, שבהם מנסים הגנאולוגים להגיע לחקר הנושא. אבל לצערנו, הקורונה שינתה את התוכניות, הכנס בוטל, ועדיין אינני יודעת את האמת. אני מאוד שמחה שבסופו של דבר הצלחנו לממש את שיתוף הפעולה הזה, שתוכנן לפני יותר משנה, באמצעות הערב הזה שאנו מקיימים היום. ברצוני לציין שזו איננה הפעם הראשונה שאנחנו מקיימים פעילות בתחום הגנאולוגיה, אולם זו הפעם הראשונה שאנו עושים זאת עם עמותת אילם, שמאגדת את מיטב הגנאולוגים, שמארגנת בסדנאות הכשרה בתחום הזה, ואנו מקווים שנמשיך בשיתוף הפעולה הזה. בעקבות הכנס נעביר לכם גם מידע על סדנאות המתחילים והמתקדמים שעמותת אילם מקיימת, וראיתי גם שמשה כבר הציג את זה על המסך. אנו תקווה שתמצאו בכך עניין ותצטרפו. אני רוצה להודות לרוחלה רוזנשטיין מהוועד המנהל של העמותה על שיזמה את מפגש הטעימה הזה עם עמותת אילם. אני רוצה להודות למשה גולן, יושב ראש העמותה, על שקיבל על עצמו להעניק לנו את הטעימה הזאת, שאני מקווה כי בעקבותיה יגיע התיאבון לעסוק בנושא. אני רוצה להודות לגנאולוגים המשתתפים היום באירוע, שיוצגו אחר כך יותר טוב, דוקטור לאה גדליה הבר ואביעד בן יצחק, שכבר העבירו לנו בעבר סדנאות, ואת אלי אורן. ובייחוד ברצוני להודות לכם שהגעתם להשתתף איתנו בערב נוסף של עמותת דורות ההמשך. אני מאחלת לכולכם ערב מהנה ומועיל. טוב, תודה לבילי, אני מבין שזו הייתה נקודה, כן בילי? ודאי. כן, כי לא. בברכה, בברכה בילי לניאדו. על כל פנים, אני חוזר עוד פעם על ערב טוב לכולם. יש פה קהלים שונים ומגוונים,
ואני שמח על כך, יש פה אנשי קהל מגוון, יש פה אנשי דורות ההמשך, אנשי אילם, אגודת אילם, ואני שמח על על התערובת הזו ועל המפגש לצערנו האמצעי הזה, לא בלתי אמצעי, לא פנים אל פנים, כי באמצעות הזום, ואני מניח שיש גם פה אנשים שאולי הם לא חברים פה ולא שם, אבל הנושא הזה של חקר ההיסטוריה המשפחתית קרוב לליבם. שמי משה גולן, אני יושב ראש העמותה, ומי שינחה את הערב לכל אורכו ויציג את המרצים, את דוקטור לאה הבר-גדליה, את אביעד בן יצחק ואת אלי אורן, שהם שלושה מחברי אילם ומבחירי החוקרים. הם יעסקו הפעם בבית מסוים של הגנאולוגיה, בבית שהוא קרוב לליבם של דורות ההמשך, והוא בבחינת אתגר מפתה לכל מי שחוקר את ההיסטוריה המשפחתית. ההיבט הוא פיצוח, כפי שכתוב בכותרת, פיצוח סודות ופתרון תעלומות משפחתיות בחקר של שם משפחה של ניצולי שואה. תוכנית הערב מתחלק לשני חלקים עיקריים. קודם כל, הרצאת פתיחה מפי דוקטור לאה הבר-גדליה, ואחר כך מין צורת פאנל של שלושה חוקרים שישתפו אותנו בפיצוח סודות ופתרון תעלומות במשפחות של ניצולי שואה, שהניבו תוצאות מפתיעות, ויחשפו בפנינו את השיטות ואת כלי המחקר ששימשו אותם במחקר שלהם. מתוך הדברים שלהם ניתן יהיה להיווכח עד כמה שיתוף הפעולה בין דורות ההמשך ואילם הוא שיתוף טבעי ומתבקש, ואני מקווה, כפי שאני שותף בעניין הזה לבילי כמובן, שזאת יריית פתיחה שיהיה להמשך. ועל כך אני מבקש להרחיב קצת. לכולנו יש סודות, חוויות שאנחנו שומרים רק לעצמנו. גם למשפחה יש פרקי היסטוריה שלא יוצאים החוצה. אבל סודות במשפחה הופכים לבעיה כאשר יש הסתרה מבני הבית עצמם, כאשר הורים שותקים כדי לא לחשוף בפני ילדיהם פרקים מן ההיסטוריה שלהם ושל משפחתם. ומשדרים לסביבתם המיידית שעל חוויית השואה אסור לדבר, או גרוע מזה בושה לדבר. כידוע זאת תבנית שמאפיינת את המשפחה של ניצולי שואה, ופיצוח הסוד, פיתוח התעלומה המשפחתית, הוא במקרים רבים דחף קיומי של דורות המשך. אלא שחקר העבר המשפחתי של ניצולי שואה הוא קשה יותר מחקר משפחות שאינן כאלה. והסוד מקשה עליו עוד יותר. ראשית, אלה משפחות שבהרבה מקרים הסבא והסבתא, הדודים והדודות נספו, וכביכול אין את מי לשאול. ואילו את הניצולים, את האבא או את האמא, הופפת שתיקה רועמת. סוד שמקשה על פיצוח העבר המשפחתי. זו נקודת החיבור בין אילם לדורות ההמשך. הגנאולוגיה מציעה כלים ושיטות להתמודד עם הקושי הזה, ואילם מנחילה את הכלים והשיטות האלה לקהלים הולכים ומתרחבים בפעילות מגוונת בכל ימות השנה. כמה מילים על אילם. אילם היא עמודת מתנדבים, אגב בת 37, היא לא צעירה, שמטרתה העיקרית להרחיב את מעגל העוסקים והמתעניינים בחקר ההיסטוריה המשפחתית. זה עיסוק חשוב והובי נפלא, שדורש מיומנות מסוימת, בעיקר היום, כאשר הטכנולוגיה והמדע באים לעזרת המחקר הגנאולוגי. להשגת המטרה היא מפגישה את העוסקים ואת המתעניינים בכך במסגרות שונות, שמפגשי הזום הם תחליף להם בתקופה זו של משבר הקורונה. אילם נותנת שירותי ייעוץ לציבור ומציעה לימוד שיטתי של שיטות מחקר וכלי מחקר למעוניינים בכך. את הלימוד השיטתי בשנת 2021 אנחנו מציעים במסגרת מדרשת אילם לחקר שורשי משפחה וחיפוש קרובים שהקמנו.
מחזור הלימודים הקרוב בזום יתחיל בראשית ינואר, וההרשמה עכשיו בעיצומה. אני רוצה להגיד כמה מילים על המדרשה. לקחי הקורסים לגנאולוגיה עד היום לימדו אותנו שהקורסים סבלו משתי בעיות. במדרשה אנחנו מציעים פתרונות לבעיות האלה. הבעיה הראשונה היא, או הפתרון הראשון, הוא שאנחנו ממיינים את הלומדים על פי רמת הידיעות והניסיון, ומציעים לכל רמה מסלול לימודים המתאים לה. וכך אנחנו מתגברים על הרמה הלא אחידה של לומדים, שאפיינה את הקורסים בעבר, והביאה לתלונות לא מעטות. המרכיב השני הוא, אנחנו משלבים יותר ויותר הרצאות עם תרגילים מעשיים. אני רוצה לומר כמה מילים על המסלולים. במסלולים אנחנו מציעים את חלוקת המדרשה לשלושה מסלולים בזה אחר זה. מסלול מתחילים, מסלול מתקדמים ומסלול מתמחים. מסלול המתמחים מתחלק לשתי מגמות, מזרח אירופה וארצות האימפריה העות'מאנית עליה השלום. כל אחד יוכל להצטרף למסלול המתאים לו וימשיך ממנו והלאה בהרשמה מראש. אם יש שאלות ספציפיות ניתן לרשום אותן בצ'אט ואני אשתדל לתת תשובות בסוף הערב. כדי להירשם למדרשה אפשר להיכנס לאתר אילם בלחיצה על הקישור שרשמתי בצ'אט. אם יש שאלות על תוכנית הלימודים או על התאמה למסלול זה או אחר, ניתן לפנות אליה או אליי. והטלפונים גם הם בצ'אט. אני רוצה לומר ששכר הלימוד הוא נוח יחסית, עד כמה שאפשר, וחברי אילם נהנים מהנחה משמעותית במדרשה, ואני מזמין כל אחד ואחת מכם להצטרף לאילם, וליהנות מן ההנחה הזו מהיתרונות הרבים שהחברות בה מציעה. פרטים על המדרשה ועל האפשרות להירשם ולהתרשם, ניתן יהיה, אני כך מקווה, למצוא בצינורות התקשורת של דורות ההמשך, בדואר, בפייסבוק ובאתר. ולפני שאני עובר למנה העיקרית של הערב, אני מבקש להעיר הערת נועל אחד. במהלך ההרצאות ניתן יהיה לשאול שאלות, להעיר הערות ולהציע תובנות בצ'אט ורק בצ'אט. לאחר ההרצאות אני אקרא באוזני המרצים את ההתייחסויות והם יגיבו עליהם. אז זהו.